שניה, שניה, זה לא לעניין. מישהו שאל אותך? די, הוא מספיק. את כל הזמן חושבת שאת יותר חכמה מכולם, שניה, תפסיק עם זה עכשיו. מה? אני עוד המפקדת שלך על סוף המסע הזה. די, נו. די, די, את לא בשום מצב שחק אותה גיבורה עכשיו, תפסיקי. המצב שלי הוא לא עניין שלך. מצב שלך הוא מאוד העניין שלי. הוא מאוד העניין שלי. תירגע טוב? על השלוש. והקדימה שעושים תארים. נו, שמישהו יחליף אותה? לא. נו, תחליף אותה! לא. שמישהו יחליף אותה כבר כסמק! נו, גוליבר! אל לא איתך. למה אתם לא עושים שם מאחורה? אה? קדימה, ללכת לעזור חברים שלכם. בסדר? ממש בסדר, את נהיית כמו סיד. היי, חמודה, מה קורה לך בזמן האחרון, אה? את לא ממש מפוקסת. אני בהיריון. מה? אני בהיריון. מותר לשאול ממי? מתומר. את צוחקת עליי, נכון? באיזה חודש את? שני. הוא יודע מזה? לא רוצה להתחתן. מה את? אני הולך על זה. אני הולך על זה.